אנחנו עכשיו עם מאבק הנכים. לפני כשבועיים הבטיחו הנכים בהפגנה שנערכה סמוך לביתו של יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, שם הם הפגינו. הם הבטיחו שההפגנה הזאת היא האחרונה שתתקיים ברישיון, וכי מעתה יחסמו צמתים מרכזיים ברחבי הארץ. ואכן אמש חסמו הנכים את כביש החוף לכיוון צפון בשלוש נקודות ובכביש 4 לכיוון אשדוד. כך זה נראה ונשמע אתמול. אחי, הוא נכה. אל תגיד זו. אל תגיד בי, אל תגיד בי, בחיים שלך. קדימה, והשר שלו גם כקדימה. כן, זה אם כן מה שהיה אמש, אלא שמסתבר שגם בתוך המאבק הזה קיימים מאבקים ואי הסכמה בנוגע להצעות הממשלה. שלום לדורון יהודה, יושב ראש ארגון נכי הפוליו בישראל. שלום. אז כמה בעצם ארגונים מרכיבים את המאבק הזה? כמה מארגנים את המאבק הזה? לדעתי מספר ארגונים, שאינני יודע כמה הם, אבל מספר ארגונים. אנחנו בהתחלה השתתפנו, אבל ראינו שזה הולך רק לחסימות כבישים ולא להפגנה כפי שהיינו נוהגים לקיים אותה בקריית הממשלה, עם בסיס שממנו אנחנו מפריעים קודם כל לנוגעים בדבר, למחליטים. כן. זה למשרד האוצר, למשרד ראש הממשלה ולכנסת, כדי שהכנסת היא זו שמקבל את ההחלטות ותשנה את התנאים. ומאחר והדברים לא היו כך, אז החלטנו שאנחנו פשוט לא משתתפים במאבקים שעושים נזק לציבור. לציבור הכללי. לציבור הכללי. אנחנו לא באנו להניש את הציבור בגלל זה שאנחנו מוגבלים. אנחנו חושבים שלעשות את המחאה כפי שעושים אותה, היא זה בסדר, כדי לעורר את התקשורת שתבוא תעלה את המודעות בקרב הציבור, אבל מהרגע שיש את המודעות צריך להתארגן בצורה יותר רצינית ולשבת מול קריית הממשלה. מה לעשות? כן. שזה התמסמס והכנסת יצאה לפגרה. כן, ובאמת אותם הסכמים שנקבעו בין יושב ראש הקואליציה דוד ביטן לארגוני הנכים. מה שאנחנו עשינו, קבוצה גדולה של ארגונים, נפגשנו עם דוד ביטן, הפעלנו לחצים בתוך הכנסת על כל מיני גורמים, כדי להגיע להבנות שיקדמו את הנושא של הנכים. השאלה באמת אם ההבנות שגובשו מקובלות עליכם, סוכם שהחל מינואר 2018. אם ההבנות, כמו שדוד ביטן הציג אותם בפנינו ונתנו את הסכמתנו, שאומר ש-4 מיליארד, 4.2 מיליארד, זה יינתן לנו, לנכים, כבר ב-2018. כן. כאשר הנכים ב-90% ומעלה יקבלו 4,000, הנכים בדרגה הנמוכה יותר יקבלו 3,200. כן. וב-2019 כל הנכים, התחייבות שכל הנכים יקבלו את 4,000. זה משהו שמספק אתכם? זה לא מספק, אבל את יודעת, אומרים, קח את מה שנותנים, כי אתה יכול להיות במצב, ותמיד זה בכל ההפגנות, אתה לא מקבל את כל מה שאתה רוצה. יכולים לעשות הפגנות עד כמה שרוצים, המדינה יכולה לתת את מה שהיא מסוגלת. כן, יש כאן גם איזושהי בעייתיות אם נכה יוצא לעבוד או לא יוצא לעבוד בענייני הקצבה. עכשיו, ההישג הכי חשוב שאני חושב שכרגע, אני גם הייתי בוועדות של שמחון וגם של זליחה, וזה הדבר שלחצתי עליו, שהנושא של קצבת הנכות, שאדם מקבל נכות, לא צריך להיות מצב שאם הוא יוצא לעבודה, מתחילים להוריד לו. כן. צריך לתת לנכים לצאת לעבודה. לא ליצור מוטיבציה שלילית. להגיד לנכה תשאר בבית, ואם תלך לעבודה, אני מתחיל להוריד לך מנקודה זו או אחרת. נכון. היום ההצעה שלהם היא לתת עד 5,000 שקל, הנכה יוכל לצאת לעבודה בלי שיורידו לו. אנחנו חושבים שזה טעות, צריך להעלות את זה יותר. כן. אבל כל הנושא עצמו שאנחנו מדברים עליו כרגע, חייב להגיע לוועדת עבודה לאישור, לקריאה ראשונה, שנייה ושלישית. כן. גם אלאלוף, יושב ראש הוועדה, ישב, אתמול דיברתי איתו, והודיע לי שהוא יעשה הכל כדי שהנושא הזה ייכנס לתוקף ושיעבור, ואנחנו שם גם נלחץ להעלות אולי גם את הסכומים, כי זה המקום, זה הכתובת ולא הרחוב, וגם שם נלחץ שהסכום שהנכה יוכל לעבוד ולהרוויח ושלא יורידו לו, לפחות יהיה
השכר הממוצע במשק, אולי אפילו יותר, אבל לא פחות. כן, דורון יהודה, נקווה באמת שתושג... ואני קודם כל חושב שהמאבק של הנכים קיבל תעודה וכל הכבוד. אין ספק. אבל צריך עכשיו לקחת כיוונים חדשים ולהיאבק בצורה יותר נכונה. ולהביא לתוצאות דורון יהודה. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה.